שמאלה הוא הולך, לפה? כן. איך ישר? טוב, מה יקרה? תנה את הקלאס, שקע. תן, שחרר, תן. לא, הולך ישר, איך הוא יקרה? סימנו הקטן יש לו. הגיע לכאן, הוא עולה ישר, צריך להסתובב לכאן. פה אני לא יכול לקחת את הכובע הזה. איך אתה רוצה לרדת עכשיו, דוד? בשביל מה אתה חיית שטח? אתה תוריד אותי. אני שאם זה יהיה ישר קצת, כן, אבל שיפור... נו, ואם אתה בא בלחסון מפה, ככה, גלגל. זהו, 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 זהו. מה שאני אומרים לך, זהו, זהו, דוד, אל תסתבר, אחי. יהיה לנו בעיה לעלות אותך. אבל איפה הוא הולך? לאיפה, חבר'ה? לאיפה אתה הולך? תסתכל שם. בסדר. זהו, עצר. עצרתי. יופי, עכשיו בוא נראה שם. עכשיו תן לי לרדת פה.
כל הכבוד, שוב את הרצועה.